אני מיה עיברין, בת 22, שחקנית. ידין גלמן, בן 27, אני שחקן. אני לומד ביורם לוינשטיין בשנה ב'. אני אביב פינקס, אני שחקנית, בת 29, ואני מתל אביב. כמה עוקבים יש לך באינסטגרם? לא יודעת, נראה לי 700 כזה. אני מרגיש אושייה, זה 1,300 כזה עוקבים באזור הזה. 70,000? נקודה. נקודה כזה. מה עשית עד כה בקריירה? עד כה הצטלמתי לנעלמים, עשינו כבר 4 עונות, והעונה הראשונה של פלמח, פלשבק, תאגה הדונה הראשונה, מי שקצת רואה סרטים גרמניים, אז Kiss Me Before It Blows Up, זה אחלה סרט. שיחקתי לראשונה לפני חודשיים את התפקיד הראשון שלי. זה התפקיד ראשי לצד יהודה לוי, שזה הכבוד אדיר. אז עד עכשיו לא ראיתם אותי בשום מקום. ממש לקחתם אותי מהניילונים, אבל שיחקתי כזה בכל מיני דברים עד היום שהולכים לצאת בקיץ הקרוב. איפה אנחנו רואים אותך בעוד 5 שנים? אני מקווה שאני אשחק בתיאטרון, ואני אצור ואכתוב עם אנשים מדהימים ומעניינים, ואני אסיים תפקידים מעניינים, הכל. אני מקווה שאני אשחק במשהו שאני כתבתי. אני מקווה שאני איפשהו בין תל אביב ל-LA כזה, מסתובב שם. אני אשים קריירה בצד, אני אגיד שמה שהכי חשוב לי זה נשואה באושר, מקווה לפעלי החתיך. ושנגדל ילדים ליד הים, ושכל השאר יסתדר לעצמו. אז התפוסה למי ששואל או שעדיין לא יודע. התפוסה. עומד להתחתן. עוד חודש בול מהיום. יש לך זוגיות, אתה רווק. רווק, כן, רווק. מחפש את האחת? מחפש את האחת, לגמרי. מי הסלב קרא שלך? גיל אנדאו, בא לי להטיל. אם חייבים לבחור מישהו שהוא רגיל, אז מתיו מקונוי, כאילו, בוא. חואקין פיניקס, הייתי אומרת. משהו שחשוב שנדע עליך. אני חולה על בשר, אבל אני צמחוני כבר 3 שנים, וזה חשוב לדעת עליי, כי קשה לי להיות בסביבת בשר. אני מדהימה ב-SMS'ים. כל החברות שלי שיש להם בעיות ניסוח, לא יודעת איך לצאת מסיטואציה, דייט כושל, אימא שזה, דברים כאלה, שולחים את זה אליי, אני מנסחת את זה פצצה, אז כל בנות ובני ישראל, אתם משכים לפנות אליי. אז המספר? 05, לא. ועוד משהו שלא ממש חובה שנדע, אבל בכל זאת? אני מידה 40 בנעליים. עד כיתה ט' הייתי בטוח שאני ראפר, ממש. כתבתי שירים, שירי ראפ. למי את עושה סטוקינג באינסטגרם? לאביבית ברזוע. אני מרותקת מהסיפורים שהיא מספרת. אני איתה בכל סיפור על כל דייט שהיא יצאה איתו. אני איתה. מה הטיפ הכי טוב שקיבלת במקצוע עד כה? לא לפחד מפדיחות, כי זה מצטלם הכי טוב בסוף. אני פעם ראשונה על סט, מוצאת עצמי 5 בבוקר, כבר מאופרת, מאורגנת, מסודרת עם בגדים. אני יושבת שם ליד נועה קולר, ששיחקה איתי את הסצנה הראשונה. אני אומרת לה, נועה, אני מתה מפחד, אני לא יודעת מה אני עושה. אז היא אומרת לי, תקשיבי לי, אין לי מושג מה אני עושה. לאף אחד אין מושג מה הוא עושה פה. פשוט תלכי על זה. וזה הכי עזר, פשוט הלכתי על זה. איך זה להיות הבטחה? אז אני לא מרגיש הבטחה. אני חושב קודם כל שזה עבודה קשה, הכל זה עבודה קשה, אבל זה כיף שחושבים את זה עליי וזה מחמיא מאוד, ועוד שנייה הכל יצא ואז אתם תוכלו לבחון את זה. מאוד, מאוד מחמיא שאתם חושבים ככה, אבל אני לא מבטיחה שום דבר. אני מקווה פשוט להמשיך לעשות דברים שאני אוהבת ולעשות תפקידים מדהימים שמעניינים אותי. כזה אומרים שלפני שמטוס ממריא, אז זה הכי מסוכן. ועכשיו אני מגישה שאתם כאילו אומרים עליי שאני עומדת להמריא, אז זה הכי מסוכן, מעדיפה להגיע לאיזה גובה אופטימלי, לשייט שם שייקי. טוב, עכשיו רק תעשה את הפוזות שטיח אדום שלך על המצלמה. מוכן לזה? ללכת אחורה? זה מסודר פה כל העניינים? תגידי 3, 2, 1, שאני מוכן לזה. אני רק כל הזמן. אוקיי. דאק.